מזמור למדבב, למנצח לעבד אדוני לדוד. נאום פשע לרשע בקרב ליבי, אין פחד אלוהים לנגד עיניו. כי החליק אליו בעיניו, למצוא עוונו לשנוא. דברי פיו אבן ומרמה, חדל להשכיל להטיב. אבן יחשוב על משכבו, יתייצב על דרך לא טוב, רע לא ימאס. אדוני בהשמיים חסדך, אמונתך עד שחכים. צדקתך כהררי אל, משפטיך תהום רבה, אדם ובהמה תושיע אדוני. מה יקר חסדך אלוהים, ובני אדם בצל כנפיך יחסיון. ירוויון מדשן ביתך, ונחל עדניך תשכם. כי עמך מקור חיים, באורך נראה אור. משוך חסדך ליודעיך, וצדקתך לישרי לב. אל תבואני רגל גאווה, ויד רשעים אל תנידני. שם נפלו פועלי אבן, דוחו ולא יאכלו קום.